בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה להכיל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. נשמע שהרגשתי אותך בא, ופשוט פתחתי את הדלת. לא וואן קייס, מדפאקה. חברים, אני מקבל הרבה הודעות באינסטגרם ששואלים אותי אם אני ומתן ביחד. אז בואו נסדר לכם את הראש. כן, תפסיקו לשאול אותנו את זה, כאילו מה נסגר? זה ממש מעליב אותנו, מה זה חוסר קבלה הזה? לא, סתם, אני צוחק, אל תקחו את זה ברצינות. יאללה, בוא נצא כבר, אתה מוכן? אני מחפש גרביים חצי, יש לך גרביים חצי? יש לי, בוא, אני אביא לך, נראה באמת, מכנסיים קצרים או קצרות? מכנסיים קצרים. סבבה. כי זה... הוא היה כל כך מאוכזב ממני על השאלה הזאת שהוא פשוט הלך. פעם לא הייתי שם גרביים כאלה, אתה יודע? הרגשתי לא בנוח עם זה. גם אני עדיין מרגיש לא בנוח עם זה, אחי. אתה מרגיש לא שלם עם עצמך. זה מוזר פיצוצי. לפני שנייה אמרנו שאנחנו לא ביחד, אני לא... איך קוראים לזה? גרבי בלרינה? גרבי לא נוח לי. גרבי... למה אני מרגיש מוזר בטירוף? קולקציית... למה אני מרגיש מוזר בטירוף? עכשיו, בחנויות. 30% הנחה לכל המוזרים. מה קרה פה? אתה טיפס עליי עכשיו משהו, אחי? לא! אתה בטוח? איזה פסיכופת! שונא חרקים. אנחנו מצטערים, כל החרקים שצופים בנו, אנחנו לא... לא התכוון. לא התכוון. נסים להישאר פוליטיקלי קורקט, אבל לפעמים... גזענות חרקים. כן, נפלט, אין מה לעשות. אתה רואה בתגובות, אני הייתי כאן, וזה פוגע בי. אם הייתי יכול לעשות ככה, ולמחוק את כל הטושים בעולם, הייתי עושה את זה. לפי דעתם לא מועילים, לא לשרשר את המזון. למה? אז מה צפרדעים יאכלו? ואז לא תשאל מה היה אתמול, מה היה אתמול. נו, אז מה, מתן? איך היה אתמול? מה היה אתמול? וואו. לא, אז סתום, תשאל מה היה אתמול. לשאול? מה, אתה כאילו רוצה לעשות טיעני מה היה אתמול ולעשות את פלשבק? כן, כן. אז מה, מתן, איך היה אתמול? למה, מה היה אתמול? תראו את המבט הממורמר. למה היא זורקת אם היא לא שותה? אני לא מבין. יש לך... לא, מה? אתה מתועד מה שקורה פה? התכופפתי, נקרא לי הג'ינס. מה זה הטייס הזה, אחי? זה הדיבור, כאילו. אבל נקרא לי הג'ינס עכשיו. אבל בואו נמשיך. גב, אין לו את זה. איפה לדבר? דור נלדס פה משאיר אותי. דור נלדס פה בחיל החשמל. פידור, קדימה, קדימה, לבריכה חיים שלי. לבריכה חיים שלי. לבריכה חיים הנעליים. את הסולם, אתה בוא, אתה איתי? אחי, אין, אי אפשר לצח אותי. 4 שעות, אבל ניצחנו לעשות. איפה לידו? בוא, רמי, בוא. אתה אומר לי, רמי, מנובל לך. אימא, אני אשתה לך בשביל. 3, 2, 1. לא נכון, אתה עם פלאפון, אחי? חס, אתה לא חייב לעשות את זה. אני לא חייב לעשות את זה. אתתי אותו לרגע, אחי. חשבתי שהם קופצים, קצת ראש את הבריכה, למה אני צריך להתנפס בפרגולה הזאת? לא, מה פתאום? אתה סתום את הפה. סליחה, אתה חייב מהגג, חס, אתה חייב מהגג. בלי קשר, אני לא יודע מה איתכם, אבל יש חושה שלידור מבטר לעצמו. אין סיכוי. לא, קודם כל אנחנו נביא. אכן, אנחנו נכניס אותו למים בכוח. איזה איפה לידור? איפה חבר שלך? אתה לא תשחק פיק מול גבירה אחי ותברח אחי, זה לא הולך ככה. זה כזה מאפן מפה? אני אנסה להצים אתכם בעריכה. שמנתי קצת אחי בעבודה, יש מצב אתה עושה לי כאן תודה איזה קצת. די! יש לנו פה מתנה. מישהו יקבל את המתנה הזאת? רק אם אשתי עכשיו בצח היה. מה היה עם הבחורה הזאת אתמול? אפשר די עם השאלות האלה כבר, שר? כל אתם מביכתים שם. אפשר לשאול אותך שאלה? מה הקטע שהתחלת בזמן האחרון לצלם הכל, בהגזמה? וואו. טוב שהוא שאל את זה. לא יודע, פשוט, כמו שאתה רואה, לאחרונה באמת התחלתי לצלם יותר את המעגל הפתוח. כן. ופחות את עצמי. כי הבנתי שהחיים שלי מעניינים בדיוק כמו החיים של כל השאר, של כל הסובבים אותי. אוקיי. ואם אני כבר יכול לצלם ולערוך ולתת לזה במה, אז למה לא לצלם מה שבאמת מעניין אותי? תראי לייף, אחי, עד הסוף. בצורה הכי אותנטית שיש, אתה מבין? הקרינג'י בטירוף. זה נהיה קרינג'י בטירוף. בוא נלך לאכול. עזוב, אני רואה בן. אני לא, מה? אתה רוצה שנאכל? אתה עושה לי קטע של צום? זה אתגר עכשיו שאתה עושה ואני לא יודע עליו?
אני גם רעב בטירוף אחי, אבל מה לעשות? מכורח הנסיבות אחי, מה עושים? בוא נחשוב על פתרון. אני לא יודע מה פתוח פה עכשיו, אני לא יודע מה... וואי, זה רעב אני, אמא, כבר כואבת לי הבטן מרוב שאני רעב. שטן. כן. מצחיק שזה הפך למסע לחיפוש מזון. אחי, אני רעב פיצוצים, יעני, ואנחנו הולכים פה בשדרה הזאת שאנשים נרצחים בה, וירצחו אותי על בטן ריקה, אתה מבין? מאלה שהרגו אותי על בטן מלאה. הקורבן היה רעב מספר שעות לפני הרצח. יום שבת, לא פשוט למצוא מקומות פתוחים. כשמתן רעב הוא הבן אדם הכי ממורמר בעולם. מה אתם עושים? ככה ורסיים פה. אני נשום, אתה תספור עד 10. תספור עד 10, מתן. הוא עושה לי זה בכוונה, כי הוא יודע שכשאני רעב, יוצא מני תוכן. אתה מבין? זה הציפייה, אחי. אני אוכל, אני אוכל. אתה מחכה להמבורגר, זה הדבר הכי... זה לא אלן? זה לא אלן. או, זה נסיך. תודה רבה. חכה, מתן, בוא נצלם את זה. לא, אין סיכוי. זהו, מתן, אתה רגוע? איפה אנחנו? זהו, חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אני מעדכן, החל מהיום הוולוגים יעלו בראשון, שלישי וחמישי. מתן, מתי הוולוגים יעלו? שני, רביעי. לא! ראשון, שלישי וחמישי. יפה מאוד. ראשון, שלישי וחמישי, חברים, ראשון, שלישי וחמישי. תתרגלו לזה. שאלאוט ענק לנתנאל ויצמן. נתנאל, תודה רבה שאתה צופה. אם גם אתם רוצים לקבל שאלאוט, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כמנוי, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחריי גם באינסטגרם. שוב, לא לשכוח, ראשון, שלישי וחמישי, ואנחנו ניפגש בפרק הבא, חברים. לאהבתכם.